ערב טוב אהובי, אחיי ואחותיי היקרים, היום בסייעתא דשמיא אנחנו נבוא ונלמד קצת דברי תורה כהרגלנו בקודש, אקטואליה ויהדות, וכאן הפעם אקטואליה ויהדות זה שמחת התורה, זה השם של השיעור. אנחנו נדבר על הדבר הזה, על שמחת התורה. אני מקווה שבעזרת השם בסייעתא דשמיא אני אוכל לבוא ולהסביר ולהמחיז ולהמחיש לכם מה זה שמחת התורה בעזרת השם. אז בינתיים כל מי שרוצה לשאול שאלות ישמור אותם לאחרי השיעור, ובעזרת השם אחרי השיעור אנחנו נבוא נענה לשאלות, קבלות, התחזקויות בעזרת השם. ואנחנו כמה רגעים מתחילים, תעשו בינתיים שיתופים, כדי שבעזרת השם, כמה שיותר יהודים ויהודיות יבואו ויתחזקו. השיעור הזה, אפילו שהוא מדבר מעניין לימוד התורה, אבל הוא גם בוודאי שייך לציבור הנשים, כי כל אישה יש לה בעל, יש לה ילדים בעזרת השם, יש לה או יהיה לה. אז מה, כמה חשוב לבוא ולשלוח אותו לתורה? כמה חשוב לבוא ולשלוח אותו לעסק לימוד התורה? וכעת אנחנו בעזרת השם מתחילים. אנחנו נתחיל דווקא מדברי האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש, אחד מגדולי הרבנים הפוסקים, ובין הגדולים הבודדים שזכו בתואר ההיסטורי קדוש. השם שלו רבי חיים בן רבי משה בן רבי עתר. בן עתר. נולד בשנת תנו רבנן, תף נון וב, לפני למעלה מ-300 שנה. רבי חיים בן עתר הקדוש הזה, שכל דבריו דברי קודש, כל דבריו דברים ברוח הקודש, כמו שאמרו על זה גדולי האדמו"רים, גדולי החסידים, הוא כותב בפרשת כי תבוא בפרק כ"ו: ושמחת בכל הטוב. מה זה ושמחת בכל הטוב? חז"ל אומרים במסכת ברכות בדפי עמוד א: אין טוב אלא תורה. אין טוב אלא תורה. הדבר הטוב ביותר, מה זה טוב? אתה אומר, תקשיב, יש פה מצב, יש פה השקעה טובה, יש פה בן אדם טוב, אישה טובה. כן, כל אלו זה נגזר מהמילה טוב, טוב, טובה, טובות. אבל הטוב, הטוב השלם, חז"ל אומרים אין טוב אלא תורה. רק תורה, זה הטוב השלם. כל דבר טוב יש קצת משהו לא טוב, כל דבר טוב יש משהו שהוא לא הכי הכי טוב. אין טוב אלא תורה. אומר האור החיים הקדוש, אתה יודע מה הפירוש של הטוב הזה? מה הפירוש של הטוב? מה כל כך טוב? שאם היו בני האדם מרגישים, שימו לב, שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. דבר ראשון, אומר, אם אנשים היו מרגישים מתיקות וערבות של הטוב של התורה, מרוב הטוב שלה, מרוב המיוחדות שלה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. לאט לאט. והוא ממשיך, ולא יחשב בעיניהם אלו עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת את כל הטובות שבעולם. תשמעו מה כתוב פה? יש פה דבר מבהיל. לפני כ-100 שנה הייתה בעלת הזהב. בעלת הזהב, היו בכל מיני נחלים, מצאו כמה גרגירי זהב, אנשים פשוט היו הולכים, לא אוכלים, לא שותים, עובדים, מסננים את המים כדי למצוא כמה גרגירי זהב. זה היה בעלת הזהב. בעלת הזהב הזאת גבתה חללים רבים, גבתה חיות מסוימת שהייתה באותה תקופה, שהלכה רק לאבדון של כסף וזהב וטעת על השלל. ואם היית בא ואומר לבן אדם, תקשיב, מה אתה משוגע? בוא תאכל איזה סנדוויץ' טוניסאי, תאכל איזה קורסון צרפתי, תאכל איזה חריים מטריפולטאי, מה אתה עכשיו אוסף לך גושים של זהב? מה אתה? בוא, תנוח, תרים האמברקס. אגיד לך, תגיד, אתה משוגע?
בזמן הזה שאתה גומר בגט, אני יכול לעשות פה עוד 1,000 שקל. עוד גוש זהב, עוד חתיכה. מוכר את זה למוכרי זהב, הם באים, מנקים, מסננים, יוצא לי 1,000 שקל. אז למה אני אוכל? למה אני אשתה? תזמין אותו, בוא למועדון, בוא נלך לטיול, בוא נעשה... עזוב אותי, אתה לא מבין, אני עושה כסף, כסף אני עושה, מה אתה? מה אתה משוגע? בשביל מה? זה מה שאומר כאן האור החיים הקדוש. אם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה. אתה יודע למה? כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. הדברים כאן עמוקים מאוד, כדי להסביר את זה בעזרת השם, צריך סייעתא דשמיא. נתפלל הקדוש ברוך הוא מהשם מענה לשון, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, שנצליח להסביר את עומקם של דברים, ואתם, ידידיי, אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, תבינו את העומק של זה. התורה, הרבה אנשים חושבים שזה טקסט. טקסט. יש לך טקסט, אתה קורא ויאמר השם אל משה, לאמור, דבר אל בני ישראל. טקסט. או הגמרא, או שער דברי חז"ל. אנשים חושבים שזה טקסט. אבל זה לא נכון. בטקסט הזה, אמנם הוא כתוב, יש המון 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 קדושה. עד כדי כך שלכתוב ספר תורה, צריך כל כך הרבה הכנות, צריך כוונות לפני כל שם, לכוון לשם קדושת השם. יש קדושה מיוחדת שחלה על הספר תורה, על אותיות הקדושות של הספר תורה. זה לא סתם איזה מחשב, זה לא סתם איזה משהו, קדושה מיוחדת. רמב"ן אומר שהקדוש ברוך הוא, התברך שמו, את כוחו הרוחני, צמצם בתורה. את האור הגנוז, צמצם בתורה. מה זה אומר? זה אומר שאדם שיודע איך לבוא ולעמול בתורה, ולהתעמק בתורה, ולעסוק בתורה, הוא זוכה להגיע ולראות דרך התורה באור הגנוז. זה מה שמספרים על החוזה מלובלין, בדור השלישי של החסידות, הגאון רבי יצחק יעקב, הקדוש, שאומנם הוא היה סומה בעיניו, לא היה רואה בעיניו, אבל היה רואה מסוף העולם ועד סופו. היו נשים באות אליו, אומרות לו, כבוד הרב, בעלי ברח, איפה הוא נמצא? מסתכל, אומר לשם ושם, לך יתקבלי ממנו גט. תמיד ככה היה. סיפור על רבי מאיר אבו חצירה, סיפור שהתפרסם כאן בארץ, בעיתונות החילונית פרסמו את זה, שחטפו במקסיקו איזה בחור, והמשפחה שלו באה לרבי מאיר אבו חצירה. לא מוצאים. לא מוצאים. אמר להם רבי מאיר אבו חצירה, בואו אני אצייר לכם בדיוק איפה הוא נמצא. צייר להם את הרחוב, צייר להם את השדרה, צייר להם את הבניין, צייר להם את החדר, צייר להם את הכל. אמר להם, הוא פה נמצא. הלכו, שלחו את המשטרה, מצאו אותו שם. וכולם השתגעו, רבי מאיר אבו חצירה מעולם לא היה במקסיקו. היה לזה קטעי עיתונות, אני חושב שעוד אפשר לבוא ולראות את זה ברשת. אז רגע, מה קורה פה? אדם, בגלל שהוא קורא טקסטים, הוא יכול לראות מסוף העולם ועד סופו? בוודאי שלא. ואנחנו רואים שזה פועל, אנחנו רואים שזה עובד. אנחנו רואים שעל ידי הטקסט הזה, האדם משרה על קרבו רוח של קדושה. וזה למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, הטקסט הזה, הטקסט הקדוש הזה שאתה לומד, שאתה קורא, שאתה עמל, ככל שאתה מכניס ומשקיע את המחשבה שלך בתוכו, אתה משרה עליך כוח קדושה עליונה. והכוח הקדושה הזה פותח לך את העיניים, פותח לך את הראש, פותח לך את המחשבות, פותח לך את השפע. למה? כי הקדוש ברוך הוא מקור הטוב. הוא מקור הטוב. הקדוש ברוך הוא הטוב ביותר. זו הסיבה שהוא ברא את העולם, דרך הטוב להיטיב. וכדי כדי להיטיב צריך מקבלי הטבה. אז בעצם כשאתה לומד את התורה ואתה מתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי התורה, אתה בעצם מתחבר למקור הטוב. וכשאדם מתחבר למקור הטוב, הוא לא צריך שום דבר אחר. זה מה שהוא אומר, כי התורה כוללת את כל הטובות שבעולם. הרגשות הרוחניים הם תמיד הרבה יותר מרגשות גשמיים. מה זה רגשות גשמיים? נגיד אתה בא לך איזה סטייק, הלכת לאיזה מסעדה, מישהו הזמין אותך על חשבונו, $1,500 מנה. בסדר? $1,500 מנה. מסעדה שאתה צריך חצי שנה להזמין תור.
בסדר. באו והזמינו אותך, ואתה אכלת סטייק בגודל, לא של הראש שלך, של הבטן שלך, בסדר? סטייק. קילו וחצי סטייק, גמרת לבד, אכלת עם ציפוי זה, הכל בסדר. כמה זמן לקח לך התענוג הזה? חצי שעה, 40 דקות, שעה, שעה וחצי, לא משנה. התענגת. התענגת, אחר כך קיבלת כוס בירה, כוס יין, ישן, בין 200 שנה. בסדר, לא משנה. נגיד, כל הדברים הללו, כמה זמן? כמה זמן זה? שעה וחצי, שעתיים, שלוש, חצי יום, בסדר. אחרי חצי יום, מה קורה? אולי קיבלת כאב בטן מרוב הבשר שאכלת, אתה קצת מסתול מהיין ששתית, הולך, יושן, קם, נגמר. בתורה זה משהו אחר, אהוביי. בתורה, כשאדם משתוקק, כשאדם מגיע למתיקות של התורה, המתיקות הזאת לא פגע. המתיקות הזאת לא פגע. זה דבר שיכול להוציא אותו מכל המשברים, מכל העניינים. אספר לכם סיפור. הגאון רבי שמואל אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה, אחרי שאשתו נפטרה, הרבנית רחל אוירבך, הוא היה שבור. לא היה לו ילדים, והיא הייתה כל עולמו, ולא היה שייך לדבר איתו. הוא היה שקיע את עצמו אך ורק בתורה, אבל ראו על הפנים שלו את העצבות, את הכאב. יום אחד, אחד מהחברותות שלו החליט לבוא ולשמח אותו. לשמח אותו. אבל איך אפשר את גאון ישראל, לקדוש ישראל, רבי שמואל אוירבך, לשמח? לקנות לו בונבוניירה? להזמין לו תור למסאז'? לאיזה ספא? מה לו ואל הדברים האלה? הוא נכנס אליו, וכיוון שהוא למד איתו אחת מהסוגיות הקשות, מהמשניות הקשות במסכת מקוואות, שהיא מתחילה במילים האביק שבמרחץ, שזה איזה פתח שבמרחץ, מביא תומה, לא מביא תומה, מחבר את המקווה, כל מיני דינים. אז הוא התחיל, איך שהוא נכנס לבית, הגיע לרבי שמואל אוירבך ולחש לו, בניגון שהם למדו את זה אז, במשך ימים. האביק שבמרחץ, האביק שבמרחץ. ציטוט של שתי מילים מהמשנה. פתאום, רבי שמואל אוירבך, העצוב, האבל, בעל היגון והכאב, מתעורר, קיבל חיות, מסתכל עליו, מחייך, ומתחיל לשנן איתו אביק שבמרחץ ולרקוד, באותו ניגון ולרקוד, וזה הוציא אותו. אתם מבינים מה הכוח של התורה? חוץ מדברי הרמב״ם שכותב שאדם שלומד תורה מסתלק ממנו מחשבות של עריות, ומה שאמרו במדרש, שמעבירים ממנו הרהורי רע והרהורי זנות, הרהורי חרב, כל דבר רע מעבירים ממנו, אתה משרה עליך רוח טהרה. כשאדם משרה על עצמו רוח טהרה, האדם רגוע, האדם שמח, לכן בעליך, אם הוא לא רגוע, שלחי אותו ללמוד תורה. הילד לא כל כך רגוע ללמוד תורה. זה מרגיע את הנשמה, הנשמה מקבלת את החיות שלה. לפעמים יש ילד אומרים שהוא אופרקטיבי, פרקטיבי, פרקטיבי, לא מסוגל. תן לו, תחבר אותו לתורה, עוד קצת, עוד קצת תורה, עוד קצת תורה, עוד קצת תורה. התורה הזאת תרגיע אותו, אני אומר את זה מניסיון. עוד תורה, לא צריך בכוח, דרך דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. אבל לתת קצת את המתיקות, ובאמת, אהוביי, אחי ואחיותיי היקרים, חזוני שומר, אתה רוצה להרגיש קצת המתיקות? תלמד 7 שעות רצוף. 7 שעות, בלי פלאפונים, בלי הודעות, בלי הפסקות אכילה, בלי הפסקות סיגריה, לשתות אפשר. לימוד ולימוד ולימוד. אחרי 7 שעות, תתחיל להרגיש את זה. הבנתם אהוביי? ומי שיעשה את זה, הוא קונה לעצמו קניין שפעם הבאה הוא לא צריך עוד פעם 7 שעות. הוא מתחיל ללמוד כבר אחרי כמה, פחות משבע שעות, הוא מתחיל להרגיש את המתיקות. וזה הכוח הגדול ביותר, אהוביי. כמובן שיש דרגות בזה, של משתגעים ומתלהטים, כמה אתה משוגע על התורה. אבל אהוביי, אתם רוצים שלום בית, נשים יקרות, רוצה שהבנים שלך יהיו מאושרים, תחברו אותם לתורה. אני מכיר 10 כאלה, אם לא מאות כאלה, שעם כל הבעיות שלהם בחיים הם מאושרים והם שמחים. זה לא חיוך קטן מהקדוש ברוך הוא, זה משהו הרבה יותר עמוק. ואיך זה קשור לציבור הנשים?
גם אתם אנשים, אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, ציבור אנשים, גם אתם צריכים להבין את החשיבות הזאת. אתם אמנם פטורים מלימוד תורה, אבל האהבה של התורה יכולה לעבור על ידי זה שאת תראי את הבעל ממושר, תביני מה הכוח של התורה עושה. האהבה לתורה יכולה לעבור על ידי זה שאת תתני לבעלך ואת תשקיעי את כל הכוחות בעולם כדי שהוא יישב וילמד, ואז ייכנס לך אהבת תורה. וכשיש אהבת תורה, כל האהבות וכל התאהבות וכל הצרות מתגמדים, וזה חיוך מתמיד מהבורא אלייך. יהי רצון שנזכה. למי שיש שאלות, בבקשה. חנוכה בכ"ה בכסלו, כ"ה בכסלו, היום אנחנו בכ"ה בכסלו, ליל כ"ה בכסלו, כ"ד בלילה, כבר מדליקים את הנרות. יהודים המשיחיים לצערנו טועים ומתאים, הם שונאי תורה, שונאי יהדות, לברוח ולהתחמק מהם כמה שיותר מהר. למה אשתו של יוסף אסנת לא מוזכרת? ובכן, אם אנחנו נשים לב כמה וכמה אנשים ונשים לא מוזכרים בספר התנ״ך, אם זה אמא של אברהם אבינו ועוד, העניין הוא כל מי שהיה אפשר לבוא וללמוד ממנה, יזכרו. אור בן רחל רוצה שנתפלל עליו, תפילה למה? האם אתה מוכן לקבל על עצמך? שמירת שבת, שמירת הברית. יש כאן אחד שקורא לרצח, חס ושלום, של ראש הממשלה. בלי שטויות, חס ושלום, בלי שטויות, אוי ואבוי. בשום פנים ואופן. תגובה כזאת צריך לדווח, ואסור הדבר הזה. אסור הדבר הזה. ודיווחנו על תגובה כזאת. אסור בשום פנים ואופן לדבר ככה, או לרשום ככה, או לחשוב ככה. לגבי מה שאוסנת אמרתי שהיא לא מוזכרת, פרשת וישב היא לא מוזכרת, פרשת מקץ היא אכן מוזכרת, בפרק מ"א, פסוק מ"ה, אבל לא מוזכר כל הסיפור עליה, כמו שלמשל מוזכר על רבקה ועל רחל ועל לאה ושאר אמותינו הקדושות, אף על פי שאוסנת עצמה היא הייתה
כן כביכול כמו אחת האימהות, כי מנשה ואפרים, כראובן ושמעון יהיו לי. אסור להתחתן עם גויים, ולא משנה מה האמונה שלך. ללכת למערת המכפלה, תתייעץ עם קורמי הביטחון. כל מי שרוצה לתרום, יתרום לארגון בעזרת השם, שמחלק גם לנזקקים, גם לבני תורה, לאברכים. ארגון בעזרת השם, תרשמו בגוגל, יש אתר, אפשר לתרום. מצווה גדולה, גדולה מאוד. האם מותר לרכוב על סקייטבורד בשבת? יש מקלים, אבל לא כדאי. שבת היא מקור השלווה, השמחה, המנוחה. שב בבית, תלמד תורה, תאכל, תשתה, וכו' וכו'. איך ידעו שהקד שמצאו לא היה תמה? הרי גוי מטמא בהסת, גזרו עליהם שהם זווים, על הגויים. יש דעות שגזרו רק אחר כך, יש דעות שמצאו את הפח במקום שהכהן הגדול זיהה שלא הסיתו אותו. יש בזה עריכות דברים בפוסקים. שרבנו קבור בהר נבו, אבל לא ידעי שאת קבורתו עד היום הזה. אמא שלי יהודיה ואבא שלי גרמני, אתה יהודי. אסור לך להתחתן עם גרמניה, אתה פשוט דור שני להתבוללות, אבל אתה יהודי. תשמור על היהדות, אם אתה צריך עזרה, תדבר איתי, נכיר לך את היהדות, תבין למה אסור לך לבוא ולעשות את הצעד. ולכרות את החיים שלך ואת הזרע שלך, זרע ישראל. השם יעזור לכולם, שיזכו לחזור בתשובה שלמה, להתקרב להשם, בשורות טובות וכל טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. תעביר לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.